פעמים הקודמות שדיברנו בספר שערי עבודה לרבנו יונה, עודי הגדו והכל ישראל, ראינו שהרב מדבר איתנו על עניין הנכבדות והמצב הנעלה בו נמצא כל יהודי ויהודי. כמה אתה שווה? מי היו אבותיך ואבות אבותיך? ואתה חייב להגיד את זה לעצמך, כמה אני אדם גדול, כמה אני בן גדולים, כמה לא מתאים לי להתנהג בצורה שהיא לא מתאימה, כמה אני חשוב לפני הקדוש ברוך הוא, כמה נשמתי גדולה שהיא נגזרה ממקור חוצה בה, מה שנקרא מן דנפח מדילי נפח. אנחנו חלק אלוה ממעל ממש, אתה חלק מהבורא. כשאדם מבין כמה הוא גדול, אז הוא לא ימכור את עצמו בנזיד עדשים. אדם שיכול למכור משהו בזול זה כי הוא לא מעריך את הסחורה שלו, אבל אם הוא יודע שבידו אבנים טובות ומרגליות, הוא ודאי לא ימכור אותם במחיר זול. הוא יודע כמה זה שווה והוא יעמוד על המקח עד הפרוטה האחרונה. כל הצרות של האדם מתחילות כאשר האדם מתייאש מעצמו. בישראל בעל שם טוב עליו ושלום סודר גם הכל ישראל אומר, שתדע עליך, יצר הרע לא רוצה את העבירה. מה זה לא רוצה את העבירה? בטוח שהוא רוצה את העבירה. הוא לא רוצה את העבירה. אומר, למה? עבירה עשית, בר מינן, חס ושלום. אתה יכול לעשות את זה אחרי זה תשובה. לא רק שתעשה תשובה, אלא תעשה תשובה מעבר וזה יהפך עוד למצווה. אז הוא מסתכן. הוא לקח פה איזה סיכון. אבל, אומר הרב, מה הוא רוצה להרוויח מהעבירה? יותר הוא רוצה להרוויח את הייאוש. כשאתה תתייאש כבר כולך שלו. איזה דפוק אני, כמה אני כלומניק. כמה אני אפס, תראה זה, תראה, לא יכול לעמוד בכלום. עזוב, אני לא בנוי לחיים האלה, אני לא בנוי לתורה, אני לא בנוי ליראת שמיים, אני לא בנוי לכלום. ואז, שיש ייאוש, מה הדין? זה הפקר. יצר הרע אומר, כולו שלי. גמרנו, אתה שלי. זה הצרה הכי גדולה. תדעו לכם רבותיי, אדם שמעריך את עצמו, גדולי עולם מעריכו את עצמם, וזה לא סותר את העניין של גאווה. בשום פנים ואופן לא. ויגבה ליבו בדרכי השם. הם ידעו להעריך כמה הם שווים, או מאידך בפני כל אדם, הם ירגישו כל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. שום דבר, הם לא יתגאו בפני בני אדם בעולם, אבל בתוך תוכם הם הבינו כמה הם גדולים. בתוך לפני השם, גמרנו, כניעה, התבטלות, אבל בפני עצמי אני מבין כמה אני שווה וכמה עבודתי גדולה וכל העולם כולו עומד עליי. בשבילי נברא העולם. יש לכם משפט יותר יומרני מזה? בשבילי נברא העולם. והתנא אומר באבות שכל אדם צריך לומר בשבילי נברא העולם. אין משפט יותר יומרני מזה. אין משפט לכאורה יותר יומרני ממה שהלל הזקן אומר, אם אני כאן הכל כאן, ואם אני כאן מי כאן. נכון שיש שתי שיטות להסביר מה הפשט, האם זה מדובר על הבורא יתברך, אם אני כאן הכל כאן, אבל גם כן הלל אומר על עצמו, אם אני כאן הכל כאן, ואם אני לא כאן אין כאן שום דבר. למה? כי תדע לך, אם אתה לא תעשה, אף אחד לא יעשה. כשאדם יבין שאם הוא לא יעשה, אף אחד לא יעשה, תדעו לכם, העולם יהיה מושלם. כל הצרות מתחילות שכל אחד אומר, הוא יעשה, הוא יעשה, הוא יעשה, אף אחד לא עושה. אני בסך הכל מסכם דברים בנקודות שדיברנו בהם. ורבותיי, כולנו צריכים לדעת שהדברים הללו הם נשמת היהדות. נשמת היהדות, אני לא יכול לקרוא לזה במילים אחרות, נשמת היהדות. אי אפשר לאדם שיתקדם אם אינו מאמין בעצמו. אי אפשר לאדם להתקדם לאדם שמזלזל בעצמו. אי אפשר לאדם שיתקדם אם איננו מאמין שהשם אוהב אותו, השם אוהב אותך, השם רוצה את העבודה שלך ולו הפשוטה ביותר, וגם הרהור קטן של תשובה. היה שווה לקדוש ברוך הוא, תקשיבו למילים. שווה לקדוש ברוך הוא לברוא את כל העולם כולו, כולל כל הגלקסיות, כולל כל הבעלי חיים הברורים, מינים ממינים שונים, מיליארדים על גבי מיליארדים, בשביל שיהודי יערך פעם אחת בתשובה. שמעתם מה אמרתי? ערעור תשובה, בום. איזה וואו. מישהו מאיתנו מבין מה זה הדבר הזה? ממש לא. אין לנו מושג מה זה אמן שפעם אחת אתה עונה. אי אפשר להבין. אדם לא מבין מה זה אמירת אמן פעם אחת. התגברות אחת על יצר כזה או אחר של כעס, או אני יודע מה, של עריות, של הסתכלות, של מחשבה, של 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 גזל, של גניבה, של עושק, של לקחת שכר שכיר וכן על זה הדרך. ואני אומר, לא, אני לא אעשה את זה. אני סבור להרוויח הרבה, בוא נעשה. אני לא עושה. יש לכם מושג רבותיי כמה בשמיים מעריכים דבר כזה?
יש לנו בעיה, זה נכון. נשאל אתכם שאלה, ילד קטן. בעיה שאנחנו מסתכלים על אחרים, אנחנו רואים, תראה, קרה מה הוא עשה. אני אגיד לכם דוגמה. ניקח ילד קטן, שלא למד עדיין ללכת. הוא עדיין לא יודע ללכת. הוא רק מתחיל את הצעדים הראשונים שלו, והנה הוא עשה צעד אחד. הוא רואה את כולם הולכים, והוא עשה צעד אחד. מה הוא היה צריך לעשות? וואו, איך הוא לשמח, הצלחתי לעשות צעד אחד. הוא הולך צעד אחד ונופל, הוא בוכה, והורים שלו צוחקים. כל הכבוד, הוא בטוח שמסתלבטים עליו. מה אתם צוחקים עליי? אללה, אתם רצים. אני צעד אחד נפלתי, אתם צוחקים? אתם צוחקים עליי. הם שמחים בך. אתה הצלחת לעשות צעד אחד. זאת אומרת, אתה יכול שתיים, ואתה יכול ארבע, ולאט לאט זה יקרה, ואתה בסוף תלך כאחד האדם, ואתה גם תרוץ ותקפוץ ותזנק. אתם מבינים את זה? הוא חושב שצוחקים עליו. למה הוא מסתכל על האחרים? מה אתה מסתכל על האחרים? הם כבר גדולים. גם הם היו כמוך בהתחלה. אנשים מסתכלים על צדיקים מתייאשים. תראה את הצדיק הזה, זה אפס אני. גם הצדיק בהתחלה נפל, כי שבע יפול צדיק וכאן. וגם לא היו ניסיונות. יש הרב יצחק קוטנר עליו השלום, בעל ספר פחד יצחק. הוא אומר, לי יש איזו נקודת השגה להשיג על אותם אנשים שכתבו ספרי צדיקים. הוא אומר, כשהם כתבו ספרי צדיקים, כותבים את המופתים שהצדיקים עשו, ואת המעלות שלהם, ואת כל הדברים הגדולים שהצדיקים, באיזה מידות הם עמדו, ואיזה ניסיון. וואו, איזה יופי. מה האדם קולט? זה צדיק. אז תראה, הכל טוב. למה אתם לא מספרים בסיפור גם את הנפילות של הצדיק? כמה היה קשה לו, ופה הוא נפל. עד שהוא עמד על הרגליים, זה לקח לו זמן, הוא עבד, והיה לו ניסיונות, והיה לו קשיים. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך. רבותיי, דבר ראשון צריכים ללכת זה מהארציות. ארציות זה נומך. הגוף מושך למטה, לעצבות, לשפלות, לכלום ניקיות, לבטלה, זה גוף. גוף רוצה להיות סוס. גוף זה סוס. אנשים לא מבינים, גוף זה בהמה. בהמה אוכלת, גם אתה אוכל. בהמה שותה, גם אתה שותה. בהמה ישנה, גם אתה ישן. בהמה מתה, גם אתה מת. חוץ מכבודכם, בהמה מתפנה, גם אתה מתפנה. בהמה פרה ורבה, גם אתה. מבחינת גוף, שום הבדל בין האדם לבהמה. ומותר האדם מן הבהמה, אין כי הכל אב, ולומר הרב חידה. אומר, אתר האדם מן הבהמה, אין, ראשי תיבות, אמירה, ידיעה, נשמה. שלושה דברים מבדילים אחד לבהמה. אמירה, שאתה יכול לדבר. אדם לנפש חי וחכמה ללה, זה היחידי. הלאה, ידיעה, יש לך דעת, לבהמה אין דעת. שאומרים איזה כלב חכם, ככה אותו לאוניברסיטה. אין דבר כזה כלב חכם. יש כלב שהאינסטינקטים שלו יותר מחודדים, זה כן. אין תוכי חכם ואין קוף חכם, שטויות ואבלים, בלבולי מוח. חוכמה יש רק בבני האדם. אין חוכמה בבעלי חיים. יש בהם חוכמת אלוקים, שאתה רואה איך השם השתבח שמו את אלעד, הטביע בהם. הטביע בהם הבורא, התברך, אינסטינקטים מדויקים, שכל אחד יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. הוא יודע בדיוק מה הוא צריך לעשות. הנמלה יודעת שהיא צריכה לחפור באדמה ולבנות בית ולאסוף אוכל, והדבורה יודעת שהיא צריכה לבנות את הקן שלה, וכל אחד יודעת את תפקידו, הנקבות בתוך הקן יודעות מה תפקידן, והזכרים עומדים ויש להם את התפקיד שלהם. אלה עומדים מפה ואלה עומדים משם, זה למטילות ביצים ולא מוציאות דבש, והזכרים עומדים ומנפנפים בכנפיהם כמו וינטלטור, אלה בצד הזה לבצד הזה, אלה מכניסים רוח קרה, אלה מוציאים את החום החוצה, שאסור שהחום בכוורת יעלה 36 מעלות. פילה פלאות, מאיפה הוא יודע את זה? מה, הוא היה באוניברסיטה בשביל ללמד אותו? מי לימד אותך את העבודה שלך? מי לימד את הפרה, את הסוס? מי לימד את הנגוד שצריך לשבת על הביצה? מאיפה הם יודעים את זה? תבח שמו לעד, זה חוכמתו של השם יתברך נקראת בברואב. שהוא חכם? הוא לא חכם, הוא לא כלום, זה אינסטינקט. זה יש בו הטבעה, הטביעו בו, טבע. מה זה טבע? מישהו הטביע בו? זהו זה, יש לו צ'יפ, ג'וק, ועם זה הוא חי. אדם לא. האדם? האדם זה כבר משהו אחר לגמרי. האדם זה כבר משהו אחר לגמרי. בצלם אלוהים ברא את האדם, כך קראנו, נכון? מה זה בצלם אלוהים ברא את האדם? שואל רבי חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים. בצלם אלוהים עשה את האדם? הקדוש ברוך הוא אין לו גוף, לא דמות הגוף. מה, אתה דומה לקדוש ברוך הוא? חלילה, מה, יש לו ראש, ידיים? יש אנשים בולבלים, כן, יש להם בעיה. הם הופכים להגשמה, וזה אסור ממש בתכלית האיסור. הרמב״ם כותב על זה נורא ואיום. מגשימים את הקדוש ברוך הוא, כן. וחרה אף השם בכם, אז יש לו אף. ושמע השם, אז יש לו אוזן. אז כל דבר הם לוקחים, פי השם דיבר, אז יש לו פה.
ועמדו רגליו ביום הוא על הר הזיתים, יש לו רגליים. זה הכל דרך משל ונמשל. האוזן שלך לא מבינה משהו אחר, אז מסבירים לך את זה בדרך שתבין משל ונמשל, באמת לאין לו לא גוף, לא דמות הגוף. אז מה זה בצלם אלוהים עשה את האדם, שואל הרב? במה אני דומה לו? מה זה הצלם? מסביר רבי חיים מוולוז'ין עליו השלום, למה כתוב בצלם אלוהים, בוא נשאל, ולא בצלם י' כו' כבצלם השם? מה זה צלם אלוהים? תגיד, צלם, השם, עשה את האדם. למה אלוקים? אומר רבי חיים, כי אלוקים זה תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם, שיש לו את כל הכוחות. שהוא יכול לברוא, הוא יכול להרוס. הקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם היה בונה עולמות ומחריבן, כך כתוב במדרש. הקדוש ברוך הוא יכול לברוא, יכול להרוס. אומר הרב, זה הפשט. בצלם אלוקים מצא את האדם, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם גוף מן התחתונים ונשמה מן העליונים. ואתה הנשמה שלך היא חלק אלוהה ממעל. והנשמה שלך היא כל כך גדולה שהיא מסוגלת לפעול למעלה בעולמות עליונים. ועל פי המעשים שלך, כל מה שקורה בשמיים נעשה. אתה יכול לברוא עולמות, אם אתה עושה מעשים טובים, מצוות, ואתה יכול חלילה להשחית ולהחריב עולמות במעשים שלך. הנה הנוכל נתתיך היום לנטוע שמיים ולסעוד ארץ. כי השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה, מי זה אומר הזוהר הקדוש, תלמידי חכמים שמחדשים חידושים, בונים עולמות למעלה בשמיים. אז אתה בורא ואתה מחריב חס בשלום. איפה אתה מחריב? שאדם חושב מחשבות בר מינן לא טובות, מחשבות כאלה ואחרות של זימה וניוף, הוא מחריב עולמות למעלה. הוא חושב שזה בדיחה. הוא רואה כל מיני מראות נגעים באינטרנט, בפלאפון, באייפון, אייפד, שמייפד, גיהנם, לא יודע מה זה. הוא יושב שם, והוא לא מבין איזה חורבן הוא עושה. הוא לא רואה בעיניים שלו. כי אם היינו רואים בעיניים, לא היינו עושים, אז לא הייתה בחירה. אז השם יצ'יר את הבחירה ביד האדם. ואומר הרב, דע לך. נבוכדנצר וטיטוס, הם הרבה יותר קטנים, שהחריבו את בית המקדש יותר קטנים במעשה הרע שלהם מאותו אדם שחושב מחשבות אלן. למה? הוא אומר, הם גויים. הם לא יכולים לגעת בעולמות עליונים, כי הם נפש בהמית, אין להם נשמה. אז אין להם שום יד, ידם לא מגעת שם למעלה. אז הוא כלום. הוא כלום. סתם. אז מה שהוא עשה, זה מה שחזל אומרים. בית שרוף שרפת, יערוג הרגת, כמח תחון תחנת, מה שעשית זה רק, אין לך יד למטה, למעלה. אתה יכול רק להחריב את הבית הזה שזה אבנים וחול. ברוחניות אתה לא יכול לגעת. אבל האדם, האיש הישראלי, היהודי, הוא המעשים שלו גבהו ורמו. הוא יכול מפה למטה מחשבה אחת לבנות, מחשבה שנייה בר מינן להרוס. לנטוש ולנטוץ, להעביד ולהרוס, לבנות ולנטוע. הכל ביד שלך. הוא אומר, וזה תראה, דוד המלך מתפלל על זה, שנבוכדנצר וטיטוס יקבלו עונש, כאילו החריבו בית מקדש ממש למעלה. כי פה בית מקדש הם החריבו זה רק אבנים. למה? הקדושה פרחה, ומה שהם החריבו זה רק עצים ואבנים. אז הוא אומר, זה דוד המלך מתפלל בתהילים, ואומר, יוודא כי מביא למעלה בסביבת חרץ קרדומות. מה זה? יוודא, יהי רצון מלפניך ריבונו של עולם, שמה שעשו נבוכדנצר וטיטוס, כאילו החריבו מקדש של מעלה, וזה כאילו, זה תפילה של דוד. אבל יהודי אומר, אתה עושה את זה. אומר, וברגע שיהודי חושב מחשבה לא טובה, כאילו הכניס בר מינן, פרוצה בתוך ההיכל בבית המקדש. תחשבו על זה. מטורף. זאת אומרת, רבותיי, שאני נראה כזה קטנצ'יק אולי, לפעמים נראה לך איזה כפתור כזה קטן, מה יכול לעשות? והכפתור הזה יכול להחריב עולם ומלואו, שהוא מפעיל פצצת אטום עכשיו, נגיע בכפתור, נגמר, עשו, שיגור. עשיתי, כולה לחצתי על כפתור. כן, אבל מה התוצאה של הכפתור? אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת את הגודל של המעלה שלו בתור אדם, אדמה לעליון. בואי נה, אתה מישהו גדול, אתה לא יכול לזלזל במעשים שלך. אתה לא יכול לבוא להגיד מי אני, מה חיי, מה ביתי, מה שבטי. עזב את הקשקושים. זה נקרא ענווה פסולה. יש ענווה ויש ענווה. יש ענווה טובה, שאדם הוא שפל, הוא לא מתגאה, הוא לא מתנשא על האחרים, הוא מדבר לכולם בשפה ברורה ובנעימה, בנחת, בכבוד, בהכנעה, בענווה, זה כן, זה מצוין. כשהוא מדבר לפני האלוקים, בכלל לא מתבטל.
אבל בתוך תוכו הוא יודע מי הוא שווה, מה הוא שווה, מה מטרתו, מה המעלה שלו, בתור האיש היהודי, במה הוא נבדל מהגויים, ברוך אלינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן התועים, כל אחד מאיתנו אומר את זה, ונתן לנו תורתו, בוא הנה, אתה מישהו אחר, אתה לא דומה לאחרים, תבין את זה, רבותיי, יש לנו בעיה עם ההבנה הזאת, כל אחד באשר הוא אדם, תדעו לכם, יש לו בעיה עם ההבנה הזאת, ותדעו לכם, אין מצב שלו, כמה שהבעיה שלך עם ההבנה הזאת יותר, אתה יותר רחוק מהשם. אבל שיותר מבין את זה, אתה יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב. שמעון בר יוחאי הבין את זה, וואו, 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 מי שיסתכל בזוהר, ואי לילה ברנש, תראה איזה מילים, אוי, אשרי אותו אדם, אשרי אותו אנשים, אשרי בני חלה דמלכה, מה הם עושים למעלה, איזה פעול, תסתכל בזוהר כזו, שכל מדובר ככה. שמה, בקבלה, בכלל מי שלומד קבלה מבין, בשביל זה מי שלומד בדרך כלל קבלה, מדבר על המקובלים הנורמליים, אני מדבר על המדרומים. לומדים קבלה, לומדים קבלה של משרד האוצר, הם לומדים. בלבולי מוח, מדבר על קבלה, מקובלים אמיתיים שיש להם יראת שמיים ולומדים את זה בקדושה וטהרה, לא כל מיני מכונים למיניהם, אנשים באים לשם עם גופיות ולא יודע מה ולומדים קבלה. עזבו בלבולי מוח, מדבר על שלומדים את זה באמת ברצינות ובאמת יודעים, ותדעו לכם, אלא כל המכונים האלה לא יודעים כלום מהחיים שלהם. במאמר מוסגר, אין להם שום מושג בקבלה, בלבולי מוח. תראו, מי שלא מבין, הכי קל למכור לו תותי. אנשים באים, אומר לך שיעור שאנשים, בונה, הוא דיבר גבוה. אני רוצה לגלות לכם סוד, גם הוא לא הבין מה הוא אמר. וכולם מבסוטים, וואי, איזה גבוה זה היה. מרוב שזה גבוה, אפילו לא הבין. למה? מה אכפת לו? אין פה אף אחד מבין קבל. למה אם קורא להם הם יקנו? הוא יוצא החוצה? אבל, מי רוצה לנשק? יש לכם כסף? בואו, אני אתן לכם קמיע. קמיע, אני אכתוב לך קמיע, בעזרת השם עוד היום אולי תמות. אנשים לא נורמליים, הולכים אחריהם כעברים. מה אתה מאמין באיש הזה? יש בו תורה, יש בו יראת שמיים, יש בו משהו. המקובלים בדרך כלל היו הכי נזהרים מהם. מי הוא? מה הוא? מה מעשה? תראו רבי ישראל בעל שם טוב שהיה שומע שהיה איזה יהודי שיש לו איזה מעלה, הוא מברך אנשים, זה מתקיים, אפשר הולך לבדוק אותו. הוא מעשית רעה אחרה או לא? תראו גם בגמרא. ראו שהוא עושה מופתים, הלכו לבדוק אותו. בואי נה, שאלו אותו שאלות בהלכה. פחדו, אולי המגושי, אולי מחשף, אולי שד, ג'יני, מי יודע מי זה המדרוב הזה? מה אנשים רצים, רצים כמו... מסכנים, אני לא דן אותם, אנשים היום נמצאים במצב שכמו כל עלי נידף, הם רודפים אחריו, כי המצב שלהם מסכנים, יש להם בעיות. אבל אל תהיה טיפש. בשביל מה הקדוש ברוך הוא שם רבנים ותלמידי חכמים בעולם? שלא תשאל אותם, הרב, מה אתה אומר על רב פלוני, ללכת אצלו או לא? זה בסדר? זה מוכר? זה לא מוכר? מה אתה רץ לכל כל הקיקיונים האלה שקמים כמו פטריות אחרי הגשם וכולם רצים? תגיד, אתה השתגעת? אולי הוא מהסתרה אחרה? אולי הוא מחשף? אולי... ותדעו לכם, רבי יהודה פתאי עליו השלום, כי מדובר אני שום מבין את זה, הוא כותב, יש אנשים שהולכים לעשות כל מיני דברים אצל אנשים כאלה, וזה עובד. עובד. הוא עובד. אבל הוא אומר, תדע לך, כל דבר שעובד על פי טומאה, זה עובד בהתחלה לטובתך, פתאום זה מתהפך וזה בא עליך וזה מרסק אותך. דעו לכם, רבותיי, להתעסק בדברים האלה זה סכנת נפשות של ממש. ואתם יכולים לעקוב, ואני אומר לכם, תעקבו אחרי אנשים שהלכו לאנשים האלה, תראו איך החיים שלהם מתחרבשו לגמרי. צרות מפה ועד הודעה חדשה. בהתחלה פתאום הוא ראה אור, ואחרי זה הוא קיבל פנס לתוך העין שלו. למה? בשביל מה אתה צריך את השטויות האלה? איך אומר משה רבנו? נביא, איך כתוב? נביא מקרבך יקים השם אלוקיך כמוני. כמוני, כמו משה רבנו. מה אתה מחפש? אתה הולך לי לקוסמים, אל מעוננים ואל קוסמים ומחשפים. זה עם ישראל שייך לנו בדברים האלה. לא לנו השם, לא לנו. אז אדם צריך לדעת את המעלה שלו. בואי נמד את השווה, מה אתה הולך לכל אחד בן אדם לא נורמלי? תכיר את המעלה. אז מי שלומד קבלה באמת, וואו, הוא מתחיל להבין איפה המעשים שלו נוגעים, הוא מתחיל להיות ירא שמיים, והוא מבין, בואי נה, כל פיפס, זה משנה פה זוויות, בואי נה, זה משהו, וואו. אנשים בדורים, לפעמים אומרים, איזה פנאט. מה זה קשור לפנאט? אני יודע את המציאות? אני מבין מה אני עושה? זה שאתה לא מבין, זה לא בגלל שאתה לא שאני פנאט, זה בגלל שאתה לא מבין מה המעשים שלך עושים. אם היית מבין, גם אתה היית פועל בדיוק כמוני ואולי הרבה יותר ממני. זה לא קשור לפנאטיות, זה קשור למציאות. זה קשור למציאות. תארו לעצמכם שאנשים היו רואים איזה בן אדם שקנה, אני אקח את זה מוגשם הרבה מאוד, זה יותר מדי, הדוגמה שאני מביא קצת מוגשמת מאוד, אבל אדם קנה מרצדס. הוא מבין שהאוטו הזה מאוד יקר, אבל גם מאוד עדין, וצריך לדעת לטפל בו נכון, ברמה הנכונה ובמקומות המורשים שמכירים את האוטו הזה, למטעות אחת יכולה לגרום לך נזק עצום. אז הוא מקפיד, הכל, סיפולים בזמן והכל. איזה פנאט אתה, איזה... מה זה קשור לפנאט?
הוא רוצה לשמור על האוטו כמו שצריך, הוא עושה טיפולים בזמן, הוא עושה את הכל כמו שצריך, הוא קונה חלקים רק מקורים, והוא לא קונה כל מיני דברים. זה בסוף יבוא לידי ביטוי. היום אתה לא תרגיש את זה, בהמשך אתה תרגיש. הוא עשה עם האוטו שלו 1,000,000 קילומטר, והאוטו שלו ב-300,000, שווק חיים לכל חי. מה קרה? הוא שם לו, שם, שמו לו בפילטר שמן, שמו בפנים נייר טואלט שמו בפנים. קנה מסינים, הביאו לו, וזה לא גרמני, זה לא של החברה. אז מה אתה משחק? על מי אתה בא בטענות אחר כך? אדם לא שומר על הגוף, שלוש אחד פדן שומר, נזהר, שם לב, הוא עושה מה בא לו. והוא צוחק עליו, צוחק מי שצוחק אחרון, בסופו של דבר זה יבוא לידי ביטוי. היום אתה צעיר, בסדר, מחר מחרתיים נראה מה יהיה איתך. אוכל סוכרים, אוכל שומנים, אוכל זה, לא רואה בעיניים, משתגע. הלו, יום אחד זה ייתן לך פצצה, תרגע. עזוב, אתה פנאט, אתה יותר מדי זה. זה לא קשור לזה. לגוף יש גבולות. הוא נכון, הוא יכול להתמודד, אבל יש רגע שהוא כבר אומר, בוא נה, לא יכול יותר, הרגת אותי. אז מה? תקרא לו פנאט? אתה יכול לקרוא לו. אבל תשמע, האיש הזה הוא בסך הכל נזהר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כשאנחנו נכיר במעלה שלנו, דעו לכם, הלוואי שנזכה להיות גאוותנים בקטע הזה. אנחנו נגיע לרמות הכי גבוהות בעולם. אוי לנו חלילה, בר מינן אם אנחנו נרד למטה. לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. מה רש"י אומר? מה כתוב שם? והגדלה שמך. הדרך ממעטת את השם, אני אגדיל את שמך. סליחה, אברהם אבינו ואנוכי עפר ואפר. עפר ואפר. יש לנו את דוד המלך, שאמר ואנוכי תולעת ולא איש, יש לנו את משה ואהרון, שאמרו ונחנו מה? ויש לנו את אברהם אבינו, שאמר עפר ואפר. אני אמרתי, האדם אתם, ובני העליון כולכם. אני אמרתי, האדם אתם, אתם ראשי תיבות אפר, תולעת מה? מי הם האדם? מי הם האנשים המובחרים באנושות? הם הענוותנים הללו. אברהם אבינו, דוד המלך, משה רבנו ואהרון הכהן, ואנחנו מה? וואו, נו, זה ענווה. ותראה את אברהם אבינו, והגדלה שמך. מה? תשמע, אל תדאג. אני אעשה אותך פורסם, אני אעשה אותך... מי צריך? מה פתאום? אברהם אבינו רצה שיהיה לו שם גדול. כן. למה? אני גדול, אני חשוב, אני יכול לתת דוגמה לאחרים, זה יועיל לי לחזק את האחרים, גדול, חשוב, מה שאתה רוצה, אני מוכן הכל. והגדלה שמך, והגדלה שמך. דעו לך, השם מגדיל את שמו של הצדיק, הצדיק מגדיל את שמו של השם. כמה שהצדיק יותר גדול, יש לו כוח יותר גדול להגדיל שמו של הבורא דבר. תדעו לכם, זה חד, הבא תניא. וזה העבודה, רבותיי. אין שום סתירה, בחיים, אל תבלבלו לעצמכם את הראש. אין שום סתירה בין גאווה פנימית של יהודי, מה שנקרא הגאווה היהודית, מה שנקרא ויגבה ליבו בדרכי השם, שזה הכי טוב שיכול להיות, לבין גאווה פסולה בר מינן, שזה עליו נאמר, גבח עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל, איתו לא אוכל, הגמרא אומרת במסכת סוטה. אתה ואני לא יכולים להיות בעולם אחד. לכן אנחנו צריכים לדעת. העבודה של האדם בעולם הזה, רבותיי, היא להכיר בחסרונותיו מצד אחד, אבל מצד שני לדעת להגדיל את המעלות כנגד החסרונות. נכון, אני אדם, ואני לצלע הנכון, אומר דוד המלך, אני יודע מה החסרונות, אבל, אני לא שוכח גם כמה אני חשוב. אני לא יודע, אני שוכח גם כמה המעלה שלי גדולה. אני לא שוכח לרגע שאני חלק אלוה ממעל. תדעו לכם רבותיי, זה אחד העבודות הכי גדולות שבמקדש. אדם שיגיע לזה, וואו, תפילה שלא נראית תפילה, והלימוד שלא נראה לימוד, ועבודת השם שלו במצוות היא עבודה, הוא שמח במעשה המצוות כי הוא מבין מה הוא פועל למעלה. הוא לא עושה את זה כמו איזה גולם. הוא מבין, בואי נה, כל מצווה, הוא מה היא פועלת בעולמות עליונים. והוא שמח שהוא זכה להיות מבני חלה דמלכה, כי כלשון הזוהר הקדוש, בני חל המלך, הנה, ריבונו של עולם, יקיצותי ועודי עמך. אני תעורר, אני איתך, כשאתה בא, אני רגוע, יופי, השם איתי, אני איתך, אני הולך איתך בכל מקום. כל הזמן, באשמורות אגב בך, איי, אני כל הזמן הולך, המחשבה שלי איתך. כל הזמן, אין לי רגע של נסח הדעת מהבורא, מאהבת השם, מאהבת המצוות, אני חי. אני לא מת.
רשעים בחייהם כרועים מתים. הם כל הזמן עסוקים במוות, בעולם הזה. זה מוות, זה עולם שהולך ונעלם. זה נקרא לעסוק במוות. אדם שעוסק בחיי נצח, אז הוא עסוק בנצח, אז הוא חי. אז השאלה עוד הפעם, מה אני בוחר לעצמי? עולם של מוות, שמה שקנית שלך, אבל עוד מעט זה יתבלה, זה לא יישאר פה. מה שהשגת ייעלם. אתה בעצמך הולך גם להיעלם, שזה הגוף, אבל יש משהו אחד. לבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה ליתן דין וחשבון. דע, מה למעלה? ממך. תזכור כל מה שנעשה בשמים, מה לזה ממך? אני הקטן! אתה הקטן. אתם יודעים, לפעמים אתה יכול להסתכל, תראה לעצמך שאתה בן כפר, כפרי, ולא ראית מימיך את העיר. לא ראית, אתה ראית רק הכל רחיים של יד, כל מיני מכתשים כאלה, הכל ענתיקה. אין גז, איזה גז? כי גז חישבי נעופה. דופקים אבנים, מציתים אש, ועד שנדלק, השם יעזור לך, אומרים 10 פעמים עלה בכוח, עד שהדלקת איזה קש, ולאט לאט יש לך אש, ואתה עושה איזה קפה או איזה ביצה, וואלה. זה החיים, סוס ועגלה, חמור ועגלה, אני יודע מה, אולי איזה שפר מזלך שלך גם איזה גמל, אשיר לשם כי גמל עליי, וישתבח שמו לעד. תראו לעצמכם שהוא בא לעיר הגדולה, והוא פתאום מסתכל, והוא רואה מנוף, אימים, טק, טק, לוקח, איזה מפלצת, ימלא! תראו לעצמכם שאני מסביר לו, אתה רואה את הבן אדם הזה שם? הוא מזיז את המפלצת ימין, השמאלה. אין מצב! צריך להגודל הזה, הוא מזיז בידיים שלו? הוא מזיז בידיים שלו. איך הוא בא? אתה רוצה שהוא מרים את זה? לא, הוא לא מרים את זה. הוא מפעיל את הדבר הגדול הזה. זה עוד נקרא משהו קטן. רבותיי, אדם לא מבין בפעולות קטנות, פעולות קטנות, תזוזות קטנות של האצבע שלך, של העין שלך, איפה היא זזה, המחשבה שלך, איפה היא זזה. הפה שלך מה מדבר? אתה מפעיל עולמות שלמים. אתה לא מבין מה אתה עושה. אתה לא מבין לרגע. אתה, את, אנחנו, כולנו, לא משנה. מדבר לשון הרע אחד, אומר הזוהר הקדוש, אם אדם יכל לראות את החורבן שמדבר בלשון הרע, אומר, היום התעלף. אנשים לא מבינים. הפעולות האלה שנראות כלכאורה, מה, אני רק דיברתי, רק אמרתי. רק אמרתי. זו ההתנצלות קשה מן החץ. רק אמרתי? בואו ננסה לשאול את עצמנו, האם אמירה זה דבר קטן או דבר גדול? מה אתם אומרים? אמר. אתה יודע מה? אמירה זה דבר קטן. סתם אני אשאל אותך שאלה. אמירה זה דבר קטן? כן, אוקיי. כשאתה שומע שמישהו אמר עליך איזה משהו נורא, מה שמו? מה שמו? רק אמר. זאת אומרת שזה לא כזה קטן בעיניך. א', ב', אשאל אותך שאלה. איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? עם בובקט, קונגו, מה הוא הביא? הוא הביא, הוא הביא את סולל בונה, מה הוא עשה? בעשרה מאמרות נברא העולם. דיבור. עכשיו אתה מבין איפה הדיבור אוחז? כמה כוח יש לאמירה, כמה כוח יש לדיבור? אז זה לא עוד פעם, זה לא משהו של מה בכך. לאמירה יש כוח גדול, בין לטוב ובין למוטב. אמרת לחבר שלך בוקר טוב בחיוך, עודדת מישהו, נתת לו עצה טובה, דיברת על ליבו כשהוא היה שבור, אין לך מושג מה עשית למעלה. חז"ל אומרים, חכלי לי עיניים מיין, ולבן שיניים מחלב. ידו למלבין שיניו לחברו יותר ממשקה וחלב. אנחנו רואים פעולות חיצוניות. הוא נתן לו כוס חלב, כל הכבוד, הוא היה צמא. הוא היה רעב, היה חסר לו, נתן לו כוס חלב, זה הזין אותו, והוא היה להרגיע אותו. יפה. אז זו פעולה חיצונית של גוף. תדעו לכם, רבותיי, בר מינן איסורי נפש, הם הרבה יותר קשים מאיסורי גוף, שאף אחד לא יכיר אותם. הרבה יותר קשים. הרבה יותר קשים. למה? בואו נתן לכם דוגמה. תראו, בן אדם שנמצא אפילו ברעב הכי גדול, אם הוא יעסיק את המחשבה שלו, הוא לא ירגיש את הרעב. כמו שבוע שעבר ישבתם פה, שמעתי שסיפרו על הרב עובדיה, הוא יכול לעבור ניתוח, הוא יכול לעבור דברים הכי קשים שאנשים לא מבינים איך אפשר לעבור אותם. הוא מורכז עם המחשבה, המחשבה יכולה להתגבר על כל דבר גופני. אבל תדעו לכם, משהו נפשי, הגוף ולא הנפש לא יכולים להכיל אותו. אי אפשר. זה הדבר הכי נורא שיש על האדמות. הכי נורא. אני אומר לכם, אני יושב במשרד, רק קדוש ברוך הוא יעזור לי ויתן לי כוחות כבר לשמוע את הצרות של אנשים. זה קורע אותי מבפנים כמו סכין. אתם לא מבינים, זה בא, זה בא בקדוש, זה בא בחביתו, זה בא בקורתו. זה ככה, איזה צרות, איזה בעיות, איזה... ירחם השם.
אתה יושב ואתה אומר, ריבון העולמים, ריבון העולמים, איזה צעות, איזה בעיות יש לאנשים, מרחם השם שמו ביצעים. אתה מנסה להודד, אתה מנסה לטפח, אתה מנסה... אבל אני רוצה לומר לכם, רבותיי, אנשים ששמעתי אותם מדברים איתי במשרד ובוכים, הכי הרבה שאנשים שראיתי בוכים ומרוסקים, זה אנשים שבאו אליי עם כל מיני חרדות ודיכאונות, הם לא יודעים את נפשם. שלא נדע. ובדור שלנו, לצערנו, רבותיי, זה בטונות! לא היה דבר כזה בעולם, לא היה, לא היה. רבותיי, לא היה. אני אומר לכם, שאני הייתי ילד, לא הכרתי אחד בדיכאון. לא הכרתי אנשים עם חרדות. חרדות? מה זה חרדות? אני אומר לאנשים, תקוקו, מה זה חרדות? איזה חרדות? היום זה נהיה בטונות, ואתם יודעים למה? פשוט. פשוט. כשמדברים, כשיש תקשורת, כשאנשים מדברים ביניהם ויש ביניהם תקשורת, זה הופך אותי למרגיש רצוי, ואותך למרגיש רצוי. אנחנו מחליפים מסרים, דאגה בלב ששיחנה, יש לי למי לשפוך, אתה שופך לי, אני שופך לך. אני נרגע, הוצאתי את זה החוצה, לא שם הכל על הלב. היום בימינו רבותיי אין תקשורת. לצערנו להרבה אין תקשורת עם אלוקים, ויש הרבה שאין להם תקשורת גם עם השני, יש כאלה שאין להם תקשורת אפילו עם עצמם. שתבינו, עם עצמם אין להם תקשורת. הוא לא מתקשר עם עצמו אפילו. זה צרה צרורה. וכל זה בא מאיפה? מהטלפונים. מהתקשורת. הכי הזוי. זה קוראים לזה תקשורת, זה הכי תשקורת בעולם, זה הדבר הכי לא תקשורתי בעולם. טלפון זה דבר הכי לא תקשורתי בעולם. סיפר לי אחד האבות, הוא אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. אמרתי לו, מה שתספר לי אני מאמין, בדור הזה מה תספר לי אני מאמין? כולם משוגעים. אמר לי, מה? אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, חבר, הבן שלי יושב בספה פה, וחבר שלו יושב בספה פה. אני אומר, אתם עושים ככה, אני אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לי, אני שולח לו, מייל. שולח לו... איך קוראים לזה? סמס, שולח לו, וואטסאפ. אמרתי לו, מטומטם, הוא פה. דבר איתו. הוא לא, אין לי כוח. הבנתם? אני הולך, עושה חופות. אתם יודעים, יש חופות בדרך כלל יושבים בחוץ בקיץ, עושים את זה בחצר, גני אירועים, גני גן עדן, גני גיהנום, גני זה, כל מיני גנים. יושבת בגנים, חברים מקשיבים. אני מסתכל, רבותיי, אני מסתכל, אני רואה זוגות יושבים, הוא יושב ויושבת. אין ביניהם מילה. מילה, שום מילה, והילד עם זה, והבת, השומר שבת הבן, עם הבת, אני מפה, והוא משם. רבותיי, היום אין תקשורת, אין לאף אחד זמן להקשיב לשני, אין לאף אחד עצבים להקשיב, וגם אם הוא מקשיב, הוא מקשיב עם העצבים, כן? תסיים כבר. טוב, טוב, הבנתי, זהו, בזה זה נגמר. מה אתם מצפים שיקרה? השני מבין שלא מכילים אותו בכלל. והוא גם מרגיש שהשני לא מכיל אותו, הוא שונא אותו, הוא שונא אותו. מה אתם מצפים שיקרה בתוך הבטן הזאת? שיצמח פה בן אדם נורמלי, שפוי, בריא בנפשו, ממש לא. יש לנו בעיה נוראית בדור הזה, תדעו לכם. היום אנחנו נמצאים כל הזמן על מסכים, כל הזמן אנחנו נמצאים על דברים חיצוניים, אף פעם לא עם עצמנו. זה מה שהתורה מלמדת אותנו זה, סיכלו כל ספרי המוסר על מה מדברים. מפה לפה. מי אתה? מה איתך? למה פה עשית לא טוב? למה פה אתה לא טוב? תקן את עצמך, בוא נה, אתה לא בסדר, אתה כועס, כל הכועס כאילו מן הגיהנם שולטים בו, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, כל הכועס בידוע שעבודתם מרובים זכויותיו. תגיד לי, אתה רציני, מה איתך? הופה, אני מתחיל להתבונן, אני מתחיל לחשוב, מתחיל להבין שאני לא בסדר. אני מתחיל להבין. כמה אני גדול ולא מתאים לי מעשים קטנוניים כאלה. כי ספרי המוסר מגדלים אותך, מראים לך כמה אתה ענק, וכמה לא מתאים לאדם גדול כמוך להתעסק בשטויות כאלה. אז פתאום אתה אומר, רגע, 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 חישוב מסלול מחדש. וזה מה שאתם רואים בבני תורה, שהיו עבריינים, משוגעים, סתם מסכנים. לא, לא, לא באשמתם אם יצא להם כזה שם. לא נתנו להם תורה, לא נתנו להם מצוות, לא נתנו להם דרך ארץ, לא נתנו להם כלום. הפוך נתנו להם את כל ההפך הגמור. ואתה מצפה שמה יצמח פה? הוא לא אשם בכלל. כשהוא הגיע לתורה והוא גילה את המציאות שלו, הוא מתחיל לפרוח. ואתה אומר, וואו, הזאת נעמי, מה זה הוא? בטח שזה הוא, תמיד היה. זה הוא האמיתי, מה שראית לפני זה, זה לא היה הוא. כמו שאמרתי לכם ביום כיפור. אדם אומר, מה, אני מסתלבט, אני עושה צחוק, פתאום אני מתפלל, פתאום אני צער, ואני הולך לסליחות בימים האלה, ומגיע כיפור ואני צועק בנעילה, ווואלה, תסתכל עליי כל השנה, חרבת מדאורייתא ומדרבנן. תגיד לי, אתה רציני? למה?
אני, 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 הוא מרגיש את עצמו עכשיו כאילו הוא או היא, לא משנה, כאילו הוא מזויף, הוא צבוע, שחק אותה כאילו צדיק. לא, לא, נשמה שלי, התבלבלת. מה שאתה נראה כל השנה זה התחפושת. איך שאתה נראה ביום כיפור זה אתה האמיתי, שתדע. אבל אתה ידעו לך מה אני האמיתי, זה האיש הטוב שבך. כל מה שמחוץ לזה, אל תראו לי שאני שכח אחורה ששזפתני השמש, אתה טוב. יהודי, טוב. יהודי, שלם. יהודי, מצוין. יהודי, הוא נפלא. רק מה? נוכלך קצת מלמעלה. שזפתני השמש. הגויים קלקלו אותי, המעשים קלקלו אותי, הדרכים קלקלו אותי, הנשיאות של היום קלקלה אותי, המדיה וכל הדברים הללו קלקלו אותי. קצת ניקיון ואתה לא מכיר. אתה אומר, מה? זה אותו אחד. וזה אמרתי לכם פעם, המדרש אומר על מי? זה אני פעם בסייעתא דשמיא, היה לי שיעור, אני לא אשכח את השיעור הזה שאמרתי פעם, יצא לי חידוש נפלא. אמרתי את השיעור, באותו רגע יצא לי את החידוש הזה, שיעור שהייתי עושה אז בראש העין. אין לי שום שיעור 10 שנים. כל יום שני, כמו עכשיו. אז שם אמרתי להם פעם, ויהי ושלח פרעה את העם. מה זה ויהי ושלח פרעה את העם? ויהי, וי. וי בשלח פרעה את העם. מי צעק וי? פרעה ששלח את עם ישראל צעק, וואי, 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 מה הוצאתי מתחת ידי? מה קרה? אומר המדרש, כשראה את עם ישראל, איך הם חונים, דגלים דגלים, מסודרים, עם חכם ונבון. וואו, איזה גאונים הם, איזה עם היה לי ביד. ומה עשיתי איתם? בניתי פתאום ורעמסס, פתאום ורעמסס. רעמסס ראשון ראשון מתרוסס, הגמרא במסכת סוטה. פתאום כל שבונים פתאום בולעו. אני נותן להם לעבוד על פרש, כאילו לשבור להם את המורל. אתה תבנה וזה יארס, אתה תבנה וזה יארס. פתאום כשהוא קלט מה יצא מתחת ידי, צריך לצחוק וואי וואי וואי. אומר המדרש משל למה הדבר דומה. משל, נברכתי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בזור. אומר המדרש משל למה הדבר דומה. היה איזה אדם אחד, היה לו בית שקיבל אותו בירושה. איזה בית היה לו? ישן, מלא עשבים מסביב, נראה נורא והיום. עבר שם מישהו, הסתכל על הבית, והבין שיש פה מציאה. הלאה, אני יכול להביא פה בעזרת השם, איך קוראים לזה היום ברחוב, מכה יפה. הלך לבן אדם, אמר לו למכירה, אמר לו למכירה, באבו למכירה. רק תיקח ממני את הצרה הזאת. כמה אתה רוצה, ידידי? הוא בסדר ליבו יודע שזה שווה הבית הזה. הון. תראה, אני לא יודע, אני מבקש להגיד לך, אני אגיד לך 1.5 מיליון, שלא תגיד זה הרבה. ההוא בלב שלו צוחק, איזה משוגע זה. אמרנו 1.5 מיליון. 1.2 מיליון סגרנו. מה, אתה מוכן לתת 1.2 מיליון? בטח. יאללה, לוחצים ידיים. רחצו ידיים, רחצו רגליים, הכל בסדר. שם לו כסף, אח שלי, נשק לו את המוח, אמר לו, אין עליך, אם יהיה לי כל יום עסקה כמוך, אני אהיה קורח. הלך. זה שמח וזה שמח. זה שמח, הוא יודע מה הוא קיבל, וזה שמח, הוא בטוח שהתפתח עם משהו נורא מהיום. כנראה זה טמבל, הוא לא יודע עסקים. אנחנו נראה מי יודע עסקים. אומר המדרש, זה הלך, הביא גננים, הביא כמה ערבים, נתן להם לפנות את כל הפסולת מסביב. פתאום רואים שם באמצע השדה איזה באר של מים יפה עם דלי, מנקים את הבית, מסדרים, איזה שטח, איזה... מה יש שם? לא להאמין, שווה הון. כל פעם שהיה עובר זה המוכר היה עושה וואי, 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 שכך הוצאתי מתחת ידי. לא שמתי לב, עם ליטוש מועד מה יוצא מזה. זה הוא אומר אותו דבר על פרעה. ואני אמרתי ככה, ויהי בשלח פרעה את העם. מי זה פרעה? זה יצר הרע. מתי הוא ישלח אותך? אתה יודע מתי? אחרי 120. כשהוא ישלח אותך אחרי 120 שנה, אתה תצעק, ויהי, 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 ויהי. אוי, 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 אוי. מה הוצאתי מתחת ידי? תסתכל מה עשיתי. תסתכל במה השקעתי את החיים שלי.
שהפרייצר הרע ישחרר אותך, שזה ביום המוות, רק אז הוא משתחרר, הזיבולה בתרייתה, כמו שהגמרא אומרת, אז האדם יגיד, אוי אוי אוי, מה הוצאתי מתחת ידי. תראה למה השקעתי את חיי. תראה אחר מה רצתי. תראה מה יכולתי להשיג, ותראה מה עכשיו, מה נשאר לי. כלום. הכל נשאר שם למטה. כולם חטפו את כל יגיע הכפיי שעבדתי עליו כל החיים, ולעצמי לא נשאר שום דבר, ונהמת באחריתך. שום כלום. ויהי בשלח פרעה את העם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, ברגע שאנחנו נדע להעריך נכון את המצוות, להעריך נכון את התורה, להעריך נכון את הבורא, למרות שזה משהו ש... כמה שתעשה זה, הלוואי שנגיע לקצה, קצה, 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 ואם אני אמשיך ככה להגיד עוד 100 שנה זה להספיק, אבל להכיר, להכיר, ממעשיך יקרנוך, להכיר את הקדוש ברוך, להגיע לאהבת השם, ליראת השם, שכמה שאנחנו נזכה יותר להכיר את עצמנו, את עצמנו, רבותיי, יש לנו בעיה, אנחנו חושבים שאנחנו לא מכירים את השני, את עצמנו עדיין לא הכרנו, אף אחד לא מבין מי הוא, מי הוא. את עצמך אתה לא יודע מי אתה, אתה לא יודע איזה כוחות גלומים ותמונים בך, אתה לא יודע, אין לך מושג ולא אפס קצהו של מושג, אתה לא יודע כמה הנשמה שלך היא גדולה וענקית, אתה לא יודע לאיזה גבעים אתה יכול לנסוק, אתה פשוט לא מאמין, אתה לא מאמין. כמו שאמרתי לכם פעם קודמת, כמדומני פעם קודמת אמרנו את זה, שאדם יש לו, קיבל מטוס, קיבל מטוס, בואי נה, מטוס זה חביבי, אתה עולה, נותן גז, עולה באוויר, מרחקים, אתה גומע בשניות. אז הוא קיבל מטוס, ורואה שיש לו גלגלים, אז מה הוא עושה? נוסע בשכונה. איזה יופי, משוגע. בא לדבי, תגיד, אתה נורמלי? מה קרה לך? מה נורמלי? תראה, איזה יופי. לא טיפש. אתה נוסע לי בשכונה, בשביל זה תיסע עם סקייטבורד יותר מהר. זה תיקח גורקינת חשמלי, תיסע יותר מהר מזה. מה זה נוסע? מטוס לא נוסע מהר על הקרקע. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? לא טיפש, זה עולה באוויר. אתה משוגע, אפשר לעלות באוויר, מה אני נשר? טיפש, זה מטוס. מביא איזה אחד שהוא טייס ומדגים לו. זה כמעט מתעלף. אנחנו אותו דבר. אנחנו חושבים שהאדם, תפקיד שלו זה פה. למטה, עם הגלגלים. תקנה זה, תביא זה, תמכור זה. תעסק בענייני העולם הזה. מה עם הכנפיים לעוף? אני רואה לך, אני אדם פשוט. הלו, מדגימים לך. צהילך בעקבי הצון, רואה לך בשקולות הורים, תסתכל לכם עפו. יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים, תרים, תתחיל נפנף, תתחיל לעלות, אבל אתה תקוע בתוך העפר. התנערי מהעפר קומי, תעלה למעלה, הוא לא מאמין בעצמו. כשאתה תאמין, אתה תנסוק. הבעיה מתחילה מחוסר האמונה של האדם בעצמו. אדם אין לו ביטחון עצמי, זה גרוע מאוד. צריך ביטחון בקדוש ברוך הוא, צריך ביטחון עצמי בעצמו גם כן. ומי שאין לו את זה, לא יגיע לשום מקום בחיים שלו. אחד העבודות הכי קשות שהיו לי בחיים שלי. הכי קשות. ואני חושב שזו העבודה הכי קשה בחינוך, בפרט אנשים שנכשלו בחיים שלהם, זה היה להקנות לבחורים שהיום הם מברכים פה בישיבה, וגם לאלה שנמצאים היום, להקנות להם ביטחון עצמי, להאמין בעצמם. הם כל כך היו שחוקים מהחיים, שהיה לי איתם ויכוחים. הם לא... אין מצב שאני אבין גמרא, הם היו אומרים לי. אתה רואה אתם איך הם לומדים היום, אתה לא מאמין. אין מצב שאני אבין גמרא, והייתי יושב איתו, והייתי אומר לו תקרא, והייתי מוכיח לו. הוא היה חוזר, אתה רואה? כן, זה קרק פה לידך, שם אני לא מצליח. כל מיני מלחמות. זה אחד הדברים הכי קשים שהיה לי. ואני רוצה להגיד לכם שזה אחד, לפי דעתי זה הדבר הכי קשה לתת לבן אדם את המלחמה הזאת. אבל זה אתגר. כשאתה עושה את זה, אתה מסתכל על התלמיד החופורח, אתה אומר שתבש ממך לעד בו נוואל, שתבש ממך לעד, תסתכל על מה שזה. הוא אחרי שהוא צועד, הוא לא שם לב, הוא בטוח שזה רגיל. אני מהצד מסתכל, ואני שמח, אני אומר, תראה ריבונו של העולם, אני זוכר את ההתחלה, אני זוכר את הפלפילון הזה שלא ידע לצעוד, אני זוכר, שעשה צעד ונפל ובכה, ואני מחיתי כפיים. אני אמרתי, יופי, הצלחת לעשות צעד. והוא היום זה, זה אומר, אתה מסתכל בטלאי, אתה רק רוצה לעודד אותי, זה סתם, זה לא סתם, זה אמיתי, זה בא באמת. אני שמח שהבנת משהו. אבל כולם הבינו, עוד פעם התחלנו עם הכולם. אחד הצרות הכי גדול של בן אדם זה הכולם. מה אתה משווה את עצמך לאחרים? יש לך הישגים כמו שלו, יש לך מוח כמו שלו. מה, אתה לא אמור, אני לא אמור לעשות תחרות עם אף אחד.
אין לי מקום, אין לי מקום לדבר הזה לעשות תחרות עם אף אחד. אני לא צריך. אני אמור להיות אני, ולא מישהו אחר. ולפי היכולות שלי ולפי מה שאני, זהו זה. הקדוש ברוך הוא, מה שהרב אמר בהתחלה, לעולם לא יתבע הקדוש ברוך הוא משהו שהוא לא יכל לעשות. ואפילו מהאבות לא טבע בורא יתברך, אפילו מאברהם שהוא ניסה אותו בעשרה ניסיונות, לא ניסה אותו משהו שלא יכול לעמוד בו. פורש. אנשים חושבים, אברהם אבינו יכל לעמוד בניסיון הקדוש, כן. זה היה ניסיון. אבל הוא יכל לעמוד בזה, בשביל זה השם ניסה אותו. אבל הוא ניסה את אברהם, ודאי. לך לך מארצך, מולדתך, עומד אביך, לרד שרקע, ושכה לגרד דובה ברכך, והגדולה שמיך, ויברך, ולמחום לך וזו. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, הוא הולך כי השם אמר. אני לא שואל שאלות, אני לא מקשה קושיות, אם השם אמר שאני יכול, אני יכול. רבותיי, אם הקדוש ברוך הוא ציווה את כל אחד מאיתנו, יש פה מישהו שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע, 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 אתה לא תרי"ג מצוות. אתה עושה תא מצוות, תא. רי"ג לא בשבילך. יש מישהו כזה פה? יש מישהו פה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע, מצווה אחת רק אל תעשה, הכל תעשה חוץ מאחד? לא. אז זה כולם הוא אמר, זאת אומרת שכולנו מסוגלים, כי אם לא, הוא לא היה מצווה אותנו. אז איך אתה יכול לבוא להגיד, זה לא בשבילי, אני לא בנוי, אני לא מנוי, אני לא פנוי, אני לא קנוי, בלבולי מוח, תגיד לי, מה אתה מקשקש? אם השם ציווה, בציווך אלוקים, ויכול תעמוד, כך אומר יתרו. אם השם ציווה אותך, אתה תוכל לעמוד. שהשם ציווה, ודאי שיכולים לעמוד. ואחרי שכולו יצווה אדם לעולם משהו שהוא לא יכול לעשות. ולכן רבותיי, אני אומר, אני לא יודע להגיד כלום. אני מבין מה שחז"ל לימדו אותנו. אין לי דברים מעצמי, מה שחז"ל לימדו אותנו. שנדע לעצמנו רבותיי, שכל אחד ואחד מאיתנו זה עוד בורג בפאזל. אתה לא עוד אחד, אתה רק אחד. תדע לך, אין עוד אחד בעולם דומה לך. את התפקיד שלך אף אחד לא יכול לעשות. לא מוישה, לא דוד, וגם לא הרב הראשי בישראל לא יוכל לעשות את מה שהתפקיד שלך צריך להיות. לך נועד משהו מיוחד בעולם. תממש את זה, תנסה להגיע לזה. אל תוותר לעצמך, כי תדע לך יום אחד, אתה תבקש שאתה לא עמדת באותו עניין שהיית צריך להגיע אליו. ולמה? לא חרם. תעשה את זה. אנחנו מפחדים מהצל שלנו, זה ההגדרה. מפחדים מהצל שלנו. מה יהיה ואיך יהיה? מה אתה נכנס לחשבונות? האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. אם אדם יחשוב לפני שהוא עושה משהו, איך אני אעשה את זה? אתם יודעים? פעם, תקשיבו איזה משל מעניין. תראה איזה יופי. פעם הצפרדיה פגשה את מרבה הרגליים. ראית את המרבה הרגליים? איך הוא הולך? זה אחד הניסים של הקדוש ברוך הוא, זה אחד הבריאות הכי מופלאות. יש לו 50 רגליים בכל צד. אתם ראיתם איך זה זז? מי שמסתכל מהצד משתגע. זה כמו פסנתר. הראשון מתחיל ואחריו כולם, ועוד פעם, מדויק, מביא לה לרעיון, בואי נה, איזה מוח, טה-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 טה. ורבותיי, תקשיבו, זה לאורך כל הדרך, הוא ממשיך, וכל הזמן, הרגל הראשונה ממשיכה, הרגל האחרונה, ועוד פעם, סמי טרלר, וכמה גלגלים יש לו למדרוב הזה, והוא הולך. יום אחד, תקשיבו טוב, פגש את צפרדע, את מרבה הרגליים. אחי, מה העניינים אחי, הכל טוב? אתם יודעים, היום ברחוב כולם אחים. ערבי אחד בא אתמול לתת לי הצעת מחיר, אחי, אלא אבוק, אחי, בן דודי והלוואי שלא הייתה בכלל. אחי, אחי, שו אחי, רוח מנהול ים זרוב. אבל בסדר, אחי, אז הצפרדע, מה נשמע אחי? וואלה, ברוך השם. לאן אתה הולך? אני ממהר. אתה ממהר, אה? וואלה, וואלה, תאמין, איזה פרונט יש לך, אתה? הצפרדע עומד מהצד ורואה את כל הפסנדר הזה. כל הרגליים זזות. סומרו, תגיד לי, יש לי שאלה אליך, אה? מה אתה אומר? אתה חייב לענות לי, אני אומר לך, זה משהו שבאמת עכשיו, אני אומר לך, לקח לי את הראש, אתה חייב לענות לי, אתה חייב לעזור לי. מה כל כך מטריד אותך? תגיד לי, איך אתה מסוגל להזיז את הרגל הראשונה, אחרי זה את השנייה, אחרי זה את השלישית, אחרי זה את הארבעים, 45, 50. איך אתה זוכר כל פעם? מה, אתה באמת לא חשבתי על זה אף פעם. טוב. הצפרדע הלך, חזר אחרי שבוע, רואה את הנדל הזה עומד באותו מקום. אומר לו, מה? אומר לו, את האמת, מאז ששאלת אותי, אני לא יודע, אני מנסה לחשוב איך אני אזיז את הראשונה, את השנייה, לא הצלחתי לזוז. הבנתם מה קרה? אם אתה תחשוב, גם את הרגליים לא תזיז. אם אתה תזרום כמו שאתה, הולכים, רגיל, לא חושבים, יותר מדי, מתבונן מוח, סע! סע קדימה! לא, איך? אתה יודעים, זה מזכיר לי את הסיפור גם של אותו קום, אותו קדי, פחה, פח זבל, אני יודע מה חי שמו.
יש שם של הערבים שהיה כל שבת עומד ומדבר נגד היהודים. אתם יודעים, יש להם הרצאות, הוא עומד, מוחמד כועס, צריך לכסח את היהודים, מוחמד בא לי בחלום. איזה בא לך בחלום, מי בא לך בחלום? הוא נמצא בגיהנום, אין לו זמן לצאת. הוא בא לך בחלום. הוא בא לי בחלום ואמר, חייבים לכסח את היהודים, אסור לסחור איתם. כל שבת, זה דברי שטנה. יום אחד, איזה רב אחד אמר, אני אטפל בממזרו בזה. מה הנה אומר אצלו, אומר לו, תגיד לי, אדוני הקאדי, הפחה, ירום הודו, וזה, כן יהודי, ככה בזלזול, מה אתה רוצה? שאל, אני אענה כל שאלה. יש לי שאלה אחת שמטרידה אותי, מחילה, שלא יכעס עליי כבודו. לא, למה? אומר לו, יש לך זקן, כזה ארוך עד פה. נו, בטח, אני קאדי, אני פחה, אני פח זבל, צפרדע של הרחוב, ענק. נו! אז מה השאלה שלך? תגיד לי, כשאתה יושן בלילה, איפה אתה שם את הסכן? מתחת לקרית, על הקרית. איפה אתה שם אותו? את האמת, לא שמתי לב. וואלה, אני אבדוק, אני אגיד לך. שבוע אחרי זה הוא פוגש אותו, אומר לו, יא יהודי, מה עשית לי? אומר לו, מה קרה? בגללך אני לא נרדם שבוע. לקום אחר שבוע לשים את הזקן, מתחת לקרית, על הקרית, אני לא נרדם. מה חייס מגג'לה, לא תישן בכלל. שאתה לא חושב, אני חושב איפה שים את הזקן, שם את הראש נרדם. רגע, מה עם הזקן? שים אותו פה? שען, יא מבול! רבותיי, אנחנו חושבים יותר מדי. איך אני אלמד? מה? שב, שב, פתח את הספר, תתחיל לקרוא. גם אם לא תבין, הגמרא אומרת, הסקט ושמע ישראל. מה זה הסקט? מה הלשון הזאת? הס, ואחר כך כתת. קודם שתוק, אחרי זה תשאל שאלות. תקרא. חייב אדם, הגמרא אומרת, איך הגמרא אומרת שמה? ליגריס איניש ועד דרליס ביר. קודם כל תקרא. אבל לא מבין כלום. תקרא. קרא את הדף. עצור. תחזור עוד פעם, עכשיו תנסה להסביר מילה מילה. אחרי שקראת, אז התחילה הבנה קטנה. עוד פעם, אני מנסה להבין. אני רואה את זה עם רשי, אני מסתכל, אני מתבונן. אני מתחיל לתח דברים, אני מתחיל לשאול שאלות, אני מתחיל... אופה, תמונה מתחילה להיות, הפאזל מתחיל לקבל תמונה. אבל אם אתה תבוא ואתה תגיד, בואי נה, אני לא מבין כלום. עזוב, לא בשבילי, תביא תהילים. אתה יודע לאן אתה תגיע? למזרה. אתה לא תגיד לאף מקום בחיים שלך. מי שרוצה להצליח, אז קט. שתוק. לדעת רבותיי, להשתיק את המחשבות, להשתיק את הבלבולים, להשתיק את הקושיות, להפסיק לרטון על עצמנו ולהגיד אני לא מסוגל, אני לא יכול. כל הזמן, כל היום הוא עסוק באיך להגיד לעצמו כמה הוא לא טוב, כמה הוא לא מוצלח, כמה הוא אפס. רבותיי, זה דימוי עצמי נמוך. תראו לכם, אחד כזה לא יכול להגיע מטר בחיים שלו. מי שמאמין בעצמו ואומר בואי נה, אני מסוגל, אני יכול. אני אעשה את זה. והימה, אני אעשה את זה. אני אצליח, אני אלחם עד הסוף, אני אגיע לנקודה. תדעו לכם שהוא ינצח. הוא יצליח. אתם מכירים את התחרות שהייתה בין הארנבת לבין הצב? הצב בא לארנבת, אומר, הארנבת בא לצב, אומר, אתה רוצה לעשות תחרות? ומה הצד אמרו לה, תגיד, את משוגעת, ארנבת טסה, הצב. אתם יודעים מה היה סיפור פעם עם הצב? היה כל החיות ביער, החליטו, הם היו יושבים ביחד, אז כל יום מישהו אחר היה הולך להביא אוכל. יום אחד השבוע, האריות, הנמרים, הדובים, הזאבים, כולם יושבים. ואמרו, מי ילך להביא אוכל היום? כל אחד אומר, אני לא הולך, אני לא הולך, מה פתאום, אני לא הולך, תלך אתה, תלך אתה. בסוף אמרו לצב, אתה הולך. טוב, אם אתם רוצים שאני אלך, אני אלך. חכים שהוא יבוא. חכים, עובר שעה, שעתיים, שלוש. נו, זה אומר, בגללך, אתה עצלן, לא הלכת, הלך הצב הזה, עד שיחזור עכשיו. וזה צועק כזה, וזה כזה, פתאום שומעים את הצב, אומר להם, אם תמשיכו לריב, אני לא הולך. אתה מבין איזה צרה? נצב. צו והארנבת מלחמה, זה, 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 זה מחור מראש, על מה אתה הולך? זה מחור מראש לכאורה. לא. הצו אומר, יאללה, תפדלי. תראו כמה הצו היה נחוש. הצו אמנם איתי, אבל הוא תפס קצב והוא לא מפסיק. לאט, לאט, אבל בטוח. בלי הפסקה. אין עצירות, התמדה. הארנבת הלכה כמה צעדים, הלכה לישון, אמרה, זה עד שיגיע לפה, אני אשיג אותו. נרדמה, הצו הגיע לקצב ואומר, ניצחתי. לא לקלים המרוץ. תזכרו טוב, לא לקלים המרוץ. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר לכם, אני הייתי בכוללים. כוללים רציניים מאוד. אני אומר לכם, אני ראיתי אנשים
שהיו עם מוח אנליטי, אני אומר לכם, אני לא צוחק, אנליטי. אני אומר לכם, הכל שאני למדתי ב-40 דף גמרא רש"י, תוספות בחודש, 67 שאלות כל חודש, זה מטורף, שתבינו, זה מטורף. זה חומר, זה כמות מטורפת. זה לגמור את ה-40 דף, זה לא לקרוא. זה לגמור אותם ולגמור אותם עוד פעם, לגמור אותם ולסכם, וזה שאלות בתוספות. אם הייתי מדגים לכם שאלות בתוספות, יכול להיות לך תוספות כזה אורך, ואתה לומד את כל לשון התוספות ואת כל הקושיות והתירוצים, ואתה מתאמן על שאלות והתירוצים, פתאום באמצע התוספות יש לך שם, בירושלמי יש, שהצבי עושה כך וכך, אחת ל-30 יום, טה-טה-טה-טה, ופתאום שואל אותך מכל התוספות. מה הביא בירושלמי על הצבי? הנה, למדתי תוספות, שאני, זה מה שמצאת לשאול, אני רוצה קושיות ירוצים. הוא רצה לראות שאתה מסתכל על כל דבר. היית צריך לכתוב את התשובה. והכולל שלנו, רבותיי, שהיינו מקבלים מזכורת שם ביהוד, זה היה... המזכורת הבסיס זה היה $300. ואם אתה עובר מבחן, כמו שצריך, זה מגיע ל-$1,000. שתבינו את ההבדל. אתה הולך הביתה או בלי כסף, או עם כסף. תחליט, עכשיו תלמד. היינו לומדים בלילה, בשבת, היית רואה אנשים באמצע השינה, אמר רבי, עובד, אין מה לעשות, זה עובד. אני רוצה להגיד לכם, ראיתי שם אנשים עם מוח אנליטי, אני לא צוחק איתכם. הם היו לומדים את הגמרא ככה, אתם לא מאמינים לי מה שאני אומר לכם. ככה, ככה, מה שאני אומר לכם, גמרא ראשית תוספות ככה. היית חושב שהוא מטומטם, דוגמא, בבלת המוח. כל מבחן 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. כל אלה אני מכיר אותם היום, רואה חשבון. זה נהיה פקיד, זה נהיה זה, זה עובד במס הכנסה. דווקא אלה שראיתי אותם שם, מתאמצים ואלה שהיה קשה להם, אלה היום תלמידי חכמים רציניים ויושבים ועוסקים בתורה. לא לקלים המרוץ, אני אומר לכם זה ממש ככה, לא לקלים המרוץ, זה לא שם. אדם צריך לדעת. מה אתה רוצה? במה אתה חפץ? אתם יודעים, כשאני עשיתי פדיון הבן לבן שלי, רבי שמואל, השם ישמור אותו, עשינו פדיון בן, אז הרב טורצ'ין עליו השלום הגיע לפדיון. בזה אני אסיים. אז הוא אמר ככה, הרי הכהן, כשהוא בא, הרי הבן בכור מגיע לכהן. ואז אתה עושה פדיון הבן, 5 סלעים. ואז הכהן שואל את האימא, תגידי לבנך זה בכור הוא? בכור. איפלת לפניו? לא, לא איפלתי לפניו. שואל אותה שאלות, ואחרי זה הוא שואל את האבא, במה היא בעית תפה? מילים, פירוש מילולי בעברית, מה אתה רוצה יותר? בבנך בכורך? או ב5 סלעים? או שאתה מביא לי 5 סלעים, או שאני לוקח את הילד. מה אתה רוצה יותר? מה אתה רוצה יותר? את ה5 סלעים או את הבן שלך? אומר הרב טורצ'ין, עליו השלום, ככה הוא עמד בפדיון של רבי שמואל, אומר, מה הוא מדבר שטויות הכהן הזה? מה הוא בלבל את המוח? לא אשכח את ההתבטאות שלו. במה היא בויס טפי? נו, זה בן אדם נורמלי? איזה אבא מחליף את הבן שלו על 5 סלעים? כמה זה היום? 200 שקל. אתה רוצה 200 שקל את הבן שלך? קח אותו, אני צריך את ה-200 שקל. אני חייב סיגריות, קולה, זה, קח אותו. גדל אותו בחתונה, תזמין אותי. אתם ראיתם דבר כזה? זה מהבול זה? הוא שואל שאלה חזקה. מה זה? שמו מה עונה הרב. אומר הרב, אלא דע לך, שואל הכהן את האבא, מה אתה רוצה יותר? בבנך, בחורך, שהבן שלך יהיה בחור, יהיה תלמיד חכם, או ב5 סלעים, שהבן שלך יביא 5 סלעים, ילך לעבוד, יהיה חמור. מה אתה בוחר? זה אני שואל אותך. ומה עם בית פה? בני בחורי ישראל, ללכת למד תורה, יהיה... אז אתה רוצה 5 סלעים, נעשה את זה שם בבית ספר זה, 1 העם, 2 העם, 8 העם, ילך, ילמד, יהיה מחמר, יבוא, יביא כסף, אולי יהיה נרקומן, לך תדע מה יהיה. מה אתה רוצה יותר? כל אחד צריך לשאול את עצמו על עצמו, מה אני רוצה יותר? אני רוצה את השם? אז אתה מבלבל את המוח בעולם הזה. ממקומך. היום, נכון להיום, אתה במצב נתון, היום אתה בן אדם עובד, אף אחד לא אמר לך, תעזוב את העבודה, תלך לכולל. לא נכון. כשהיה בעבודה שלך, תהיה נאמן, תהיה ישר, שמעשה חם ותנחה יהיה באמונה. אל תגנוב ואל תשקר, תהיה ישר, תפריש מעשרות, תהיה דבוק בקדוש ברוך הוא. תדע לך שאתה מפריש מעשרות, אתה עוזר לישיבה, אתה עוזר לעצמך, אתה לא עוזר לישיבה. אל תתבלבל בשקר הזה, אתה עוזר לעצמך, שבשמיים מה שישאר לך זה הכסף היחידי, זה זה. זה שלך. תזכרו את זה. החיים יקרים, אף אחד לא עושה טובה. עץ חיים היא המחזיקים בה. אחד שמחזיק בעץ החיים, הוא לא יכול להגיד לעץ, תגיד תודה שאני מחזיק אותך. תעזוב אותי, תטבע, יא מהבול. אני מחזיק אותך, לא אתה אותי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו נדע באמת את המטרות שלנו, ונדע גם כשאני עובד, אני לא מפסיד תפילות.
גם כשאני עובד אני לא מפסיד לימוד תורה, גם כשאני עובד בשבת אני עייף, זה לא משנה, אני הולך לשיעור תורה. משנה ברורה כתב במפורש, כל הפוסקים כתבו את זה, שמי שתלמיד חכם לא מותר לנוח בשבת. השבת ניתנה מנוחה לתלמידי חכמים, ואלה שעמלים כל השבוע חייבים למלא את השבת בתלמוד תורה. יש כאלה יושבים בשבת, חס ושלום, עם עיתונים, ויפתח השם את פי העיתון. פי העיתון, יושב. זה מה שאתה עושה בשבת? נלך לשיעור תורה. שיפצח גרעינים, דבר לשון הרע ורחילות, משחקים רמי, משחקים... מה, רבותיי, אנחנו נורמליים, שזה ניתנה שבת? לא ניתנו שבתות והם טובים לישראל, כשתעסקו בהם בתורה. זה דברים שאם אתה תאריך את עצמך נכון, אתה תגיע אליהם. אם אתה תזלזל בעצמך, כמו איזה אהבל, יושב, מכסן קצרות, בלי חולשה, בלי גופייה, כל השערות שלו בחוץ, אוכל גרעינים, אוכל בוטנים, אוכל מנגו, שוכח את החיים שלו, תגיד לי, אתה נורמלי, בזה מכרת את עצמך, בנזיד הדשים, אתה כמו עשיו, אותו דבר, והוא צוחק על עשיו. אתה כמו ויותר גרוע ממנו. מה עשינו בזה? כולנו יחד בעזרת השם בך נתחזק. ונכיר במעלות עצמנו, נכיר במעלת הנשמה הגדולה שניתנה בנו, ונכיר במעלת התורה, במעלת המצוות, ונכיר בשמחה הגדולה שזכינו להיות בני חלה דמלכה, בני חלו של מלך מלכי המלכים, בניו של מקום, אהבתי אתכם אמר השם. נזכה לגאולה השלמה, אדוני רבי אמנו, אמן ואמן.